זה איך תיצרו חלקים שיזוזו ברובלוקס. אז הדבר ראשון שאתם תרצו לעשות זה להיכנס ל-Workspace פולדר דש. אחרי שיצרתם את הפולדר הזה תוסיפו לו פארט. לפארט הזה תקראו לייזר פארט, בדיוק ככה. בנוסף תוסיפו סקריפט. בתוך הסקריפט תדביקו את הקוד שיהיה בשרת דיסקורד שלי, שיהיה בתיאור. אחרי שאספתם את הקוד תוסיפו שתי חלקים, שתי פארטס. אחד תקראו לו point A ולשני תקראו point B. אחרי שאספתם את השלושה חלקים האלה אתם תרצו למקם את הפוינט A ופוינט B למקומות שאתם רוצים שהלייזר, שהחלק שזז, יעבור ביניהם. אחרי זה תגדילו את הלייזר פארט לאיזה גודל שאתם רוצים. אחרי זה אתם יכולים לשנות את הפוינט A שלא יראו את זה, אתם משנים את הטרנספורסי ל-1 ואז לא רואים את זה. אתם יכולים גם לעשות שלא יוכלו לגעת בזה. אחרי שעשיתם את שתי אלה אתם יכולים להתחיל להיכנס, והנה יש לכם פה חלק שזז בין פוינט A לפוינט B. אז אם המדריך הזה עזר לכם אני אשמח אם תיתנו לייק, ואם אתם רוצים עוד מדריכים כאלה תיתנו גם סאב, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.